יש ימים של חורף עם גשם על העורף, ויש ימים של שמש או חטפתי עוד אמש, ויש את יום האם ויום המשפחה, אבל יום הולדת, מתי יש יום הולדת? יום הולדת פעם בשנה. יפה! יום איפה המחיאות כפיים שלכם? לא נהדרים. כן, יש ימים של תכלת ומנגינה שמתגלגלת, ויש ימים שחורים, אוף, למה הם לא נגמרים? ואין את יום האב, לנו לאבות יש חודש שלם, את כל חודש אב, אבל יום הולדת, מתי יש יום הולדת? נכון שהם גדולים? הם גדולים, הם גדולים, הם גדולים. אתם ענקים? איפה? תנו להם הרבה יותר מחיאות כפיים, תחשבו שאתם בהופעה של עומר אדם לפחות. עכשיו כל הידיים קדימה, כל הידיים קדימה, כי הבטן של אמא היא שמנה, וזה לא בגלל כל המאכלים שהיא אכלה בחג. כולם, כולם. יפה. אוי. אמא למכירה? יש לה בית, אולי בבזי, אולי אגוזי, אולי קערה, אולי זנב פרה, אולי הפרסה, אז אולי שצוחה? אולי יש קולית, אולי גחלילית, שטויות, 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 תפסיקו לצרוך בבית. שטויות, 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 תפסיקו לצחוק בבית. יש תינוק, יש שם תינוק, אגודל, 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 אני לא אעזוב אותך עד שתגדל. אגודל, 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 אני לא אעזוב אותך עד שתגדל. אין לו טעם של קטשופ וגם לא של חרדל, אין לו ריח של קשם וגם לא של טלטל. אני לא אוכל להירדם בלי להכניס לפה. באר שבע, בואו נראה את כל האגודלים. אגודל, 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 אני לא אעזוב אותך עד שתגדל. כן! תנו להם הרבה מחיאות כפיים. עכשיו להשתחוות יפה, כולם עוד יותר יפה. יפה, כולם מוכנים לקיסריה, זה מדהים. תרדו בזהירות, בזהירות, בזהירות.